חברים, שבוע טוב, אנחנו נמצאים פה בגימנסיה הרצליה, מולנו אירוע סרבנות מכוער, אתם יכולים לראות את האנשים פה. למרות, צריך להגיד שבתקשורת פרסמו שהוועד המנהל של הגימנסיה הרצליה לא מאפשר לקיים את האירוע הזה. אנחנו רואים שהדבר הזה כן מתקיים בתוך המוסד של ה... בוא נראה. הנה החברים, אתם יכולים לראות איזה חינוך, איזה חינוך לאלה ולאלה, זה הפטריוטים שאוהבים את מדינת ישראל. תוציאו את הילדים שלנו מהשטחים הכבושים. בוא נראה. פריבילגים או לא פריבילגים? חובה לסרב לשרת בשטחים. אתם מבינים, חברים? זה מה שלומדים בגימנסיה הרצליה. תראה להם פה, חברים, תסתכלו, א', שתפו בבקשה את הלייב הזה, תראה להם פה באמת בבקשה את כל החבורת... לא לגעת בי בבקשה, לא לגעת בי בבקשה, תודה רבה. לא לגעת בי, תודה רבה. לא לגעת בי. לא לגעת בי. תסתכלו, אתם בבקשה יכולים בבקשה לראות את כל ה... לא לגעת בי, חבורת שפחות. לא לגעת בי, חברים, חבורת שפחות, סרבנות, חברים, תשתפו בבקשה את הלייב. אתם רואים את כל הסרבני פקודה, את כל הסרבנים שמסרבים לשרת בצה"ל. הנה בן ציון אשל שבא... לגיטימציה לסרבנות, אתם בזויים. חברים, תראו את כל החבורת סרבנים האלה פה. חבורת סרבנים, תראו מה זה. שתפו. לגיטימציה לסרבנות. שתפו את הלייב, חברים. תעלים, לא לגעת בי בבקשה. איך? למה תעלים? אתם ראיתם עכשיו את האלימות שקורית פה עכשיו? זבל יהודי לא פה. לא זבל יהודי. אתם ראיתם מה קרה פה עכשיו, חברים? די לאלימות! די לאלימות! תסתכלו את האלימות! תסתכלו את האלימות, חברים! זה בן אדם אלים שהוא יקבל תביעה! אין לגיטימציה לסרבנות! תסתכלו את האלימות, חברים! אין לגיטימציה לאלימות! תחזיק גם את הדגלים. תחזיק את הדגלים. בבני ברק צריכים לשרת. גם בבני ברק צריכים לשרת. ולכם אין לגיטימציה. אתם בזויים. ישי הדס, אתה אדם בזוי, אל תיגע לי בציוד, שאני לא נגעתי בך, אל תיגע לי בציוד. אין לגיטימציה לסרבנות. אין ולא תהיה
לגיטימציה לסרבנות. מה לעשות? אתם אנשים זויים, אל תצלם אותו, אל תדבר איתו, פשיסט. חבר'ה, נדב, אתה תקבל תביעה. אתה תקבל תביעה. אתה תקבל תביעה. תתבע, לא בדיבורים, תהיה כמו גבר ותתבע על כל ההשמצות שלך וההתנהגות שלך. אתה לא יהיה לך כסף לאכול, למה אני אעשה אותך אני אעשה אותך. אתה פשיסט, אתה לא יהודי, ואתה קשור לארגונים פשיסטים קיצוניים. אתה נטע זר במדינת ישראל. אתה נטע זר. אתה תקבל תביעה כי אתה בן אדם אלים. אתה תקבל תביעה כי אתה בן אדם אלים. זה מה שאתם. אתם אלימים. אתם אלימים ואתם דיקטטורים. זה מה שאתם. אתם סרבנים, אלימים ודיקטטורים. זה מה שאתם. אלימים, סרבנים, דיקטטורים. זה מה שאתם. אלימים, סרבנים, דיקטטורים. קומוניסטים, זה מה שאתם. אלימים, סרבנים, קומוניסטים, סרבנים, סרבנים אלימים, זה מה שאתם, סרבנים אלימים. חבורה של קומוניסטים. הייתי בעופרת יצוקה. חבורה של קומוניסטים, תתביישו לכם. תתביישו לכם, אלימות. אתם אלימים. אתם אלימים, זה מה שאתם. אתם אלימים וסרבני פקודה. אתם אלימים וסרבנים, כולכם. זה מה שאתם. תתביישו לכם. חבורת אלימים. תתביישו לכם, אין לכם בושה. אתם ראיתם פה איך תקפו אותי? אני לא מוותר ואני לא מפחד. ואתם חייבים לשתף את הלייב הזה, זה מה שאתם חייבים לעשות. אין לגיטימציה לסרבנות. אין, אל תיגע בי, לא אגע בי, אני לא נוגע בך, אל תיגע בי. אין לגיטימציה לסרבנות. אין לגיטימציה לסרבנות. חבורת סרבנים אלימים, זה מה שאתם. חבורת סרבנים אלימים, קומוניסטים, סרבנים אלימים. אה, לא לגעת בי בבקשה. לא לגעת בי. לא לגעת בי, לא לגעת בי. אל תיגעי בי. אל תיגעי בי. אל תיגעי בי. אל תיגעי בי. לא לגעת בי. לא לגעת בי. לא לגעת בי. סרבנות. אתם סרבנים ואתם אלימים. אתם סרבנים ואתם אלימים. זה מה שאתם, אתם סרבנים ואתם אלימים. זה מה שאתם, כן. אתם סרבנים ואתם אלימים. אתם אלימים, זה מה שאתם. חבורת סרבנים אלימים. חבורת סרבנים אלימים. חבורת סרבנים אלימים, זה מה שאתם. סרבנים אלימים. סרבנים אלימים. תקלו בבקשה. חבורה של סרבנים אלימים. חברים, שתפו בבקשה את הלייב עם הסרבנים האלימים, הקומוניסטים שפה, נגד הצבא, נגד, הם לא רוצים להתגייס לצבא, הם לא רוצים להתגייס לצבא, הם סרבנים, והם אלימים, ורמת תחפו אותם, ויפגו עליהם. אתם חבורה של אנרכיסטים זוהים, אנחנו נגיש נגדיהם תמונה, בגלל הסרבנות, והם לא בוחלים, חברים, הם לא מוכנים ולדחוף ולתקוף ולהיות אלימים. אלה שחושבים, שמדברים בעד הדבר הזה, הם כאלה שנגד אלימות. ותראו, הכי אלימות שיכולה להיות, אין יותר אלימים מהם. אתם צריכים לזכור, אין יותר אלימים מהם, אין יותר. אתם חייבים לספר את הלילה. אין לגיטימציה לסרבנות. תראו את הבן
האדם האלים הזה, את הבן אדם האלים, כל החבר'ה האלימים פה, הסרבנים, החבר'ה שהם בעד דיקטטורה, הם רוצים דיקטטורה פה, הם רוצים דיקטטורה, שהדיקטטורה של בג"ץ תימשך, כל החבר'ה פה זה המשך ישיר לרצון של דיקטטורה תימשך, שהדיקטטורה תימשך, הדיקטטורה של בג"ץ, השמאל הקיצוני, האנטי ציוני, זה האנטי ציונות, זה האנשים שלא רוצים פה להמשיך את הדיקטטורה של בג"ץ. כל הילדים האלה, הם רוצים להמשיך את הדיקטטורה של בג"ץ, אתם רואים? תסתכלו, הם רוצים להמשיך, החבר'ה האלה, רוצים להמשיך את הדיקטטורה של בג"ץ, אתם מבינים מה קורה? למה אני תבח? היית מת להיות רבע ממנו, זה בושה, זה הבושה הכי גדולה של האנשים האלה. הם גזענים, הם סרבנים, הם עוכרי ישראל, זה האנשים, הם אלימים גם. לא לגעת בי, לא לגעת בי. שוב אלימות, שוב אלימות. חברים, שוב אלימות. שוב אלימות. שוב אלימות מצד החבר'ה פה. הם מחנכים אותם לאלימות, הם מחנכים אותם לסרבנות, הם מחנכים אותם לגזענות, הם מחנכים אותם לדיקטטורה של בג"ץ, זה מה שהם מחנכים אותם. הם מחנכים אותם לאלימות, הם מחנכים אותם לאלימות, חברים, זה החינוך שהם מקבלים פה, אלימות וסרבנות, אלימות, סרבנות וגזענות, זה מה שהם מחנכים אותם. אין פה שום דבר חוץ מזה, אין פה שום דבר חוץ מזה. זה מה שהם רוצים, הם לא מתביישים, הם לא מתביישים, הם לא מתביישים, הם לא מתביישים, אלה שחושבים שהם מתגייסים, תראו את הפרשה הזאת, אתה עכשיו משרת את הדיקטטורה של בג"ץ, כולכם משרתים דיקטטורה, תראו, אתם משרתים דיקטטורה, תראו, יאללה חבר'ה, אלימים, תראו את האלימות הזאת, זה בן אדם אלים, זה ילד אלים. וזה הבן האלימים. אתם אומרים שאתם נאמנים למדינה. כמה אלימות, כמה אלימות. אני נגד חוק הגיוס. אתם רואים את הבן אדם הקומוניסט הזה פה, עוכר ישראל האלים, אלימות, תראו כמה, תראו הרבה, יש פה יחסית הרבה, למרות שהם מיעוט, הם מיעוט פה גם בתל אביב, הם מיעוט פה גם בתל אביב, החבורת אנרכיסטים, חבורת אנרכיסטים שחלקם אנחנו הולכים ורואים, רואים שהולכים ומתעמתים עם חיילי צה"ל, חברים, אלה האנשים שהולכים ומתעמתים מול חיילי צה"ל, זה מה שקורה, תראו את האנרכיסטים. עם בז לכם, עם ישראל בז לכם. חבורת אנרכיסטים, שחלקם אנחנו... רק לא לגעת בי, כפר. לא לגעת בי, לא לגעת בי. רק לא לגעת. לא לגעת. לא יעזור לכם. רק לא לגעת. לא יעזור לכם. אנחנו נשים לכם מראה. אין לגיטימציה לסרבנות. אנחנו נשים לכם מראה. אלה האנשים שמתעמתים עם חיילי צה"ל. אלה האנשים. אלה האנשים שמתעמתים עם חיילי צה"ל. אלה האנשים שמתעמתים עם חיילי צה"ל. אה? תתביישו לכם.
אין לגיטימציה לסרבנות. לא לגעת בי. אין לגיטימציה לסרבנות. הנה עוד אלים. זה עוד בן אדם אלים. זה עוד בן אדם אלים. אני הורסת לו את הלייק. זה עוד בן אדם אלים. מי עשה פוגרום? אל תיגע בי. מי עשה? מי עשה? מי עשה? אין לגיטימציה לסרבנות, לא בבני ברק ולא בתל אביב, לא לגעת בי, לא לגעת בי, אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אל תקבלי תביעה כי את אלימה. אל תקבלי תביעה כי את אלימה. מה את עושה? למה לקחת לי את הכיפה? ראיתם? היא לקחה לי את הכיפה, חברים. היא לקחה לי את הכיפה. את לא מתביישת? אל תפריע. את לא מתביישת לקחת לי את הכיפה? מי את בכלל? מה את נוגעת בי בכלל? מי אתם? מה את באה ונוגעת בי בכלל? מי את? תתביישי לה. בואי, תגידי לי, אם בא לך שם. אם את אמיצה, תגידי לי את השם שלה. תגידי לי את המשך שלך אם את אמיצה. אילנית, של מי? לא, זאתי שלקחה לי את הכיפה. תגידי לי,
תתביישי לכם. תתביישי לה. תתביישי לה. תתביישי לה. תתביישי שאתה בא להפריע. תתביישי לה. הלו. אני לא שואל אותך איפה להיות. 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 לא מפריע לה. לא מפריע לה. אם אתה, אם יש לך קצת, אמת אצלך, אתה שים לך אותה אצלך. אם קצת יש לך אמת אצלך, בוא נראה. זה פועל בקטע, המשטרה בדרך לכאן את המאפים. מספיק אלימות, פרובוקטור ימני אלים, לא עוררת מספיק אלימות, פרובוקטור ימני אלים, ירקו עליי, לא עוררת מספיק אלימות, פרובוקטור ימני אלים. זה האנשים, אין להם, הם לא יודעים כלום חוץ מזה, חברים. הם יודעים אלימות, הם יודעים סרבנות, זה מה שהם יודעים. כולם לדשא, כולם לדשא. כולם, לדשא. כמה חשיבה יש לי היום? כמה? אתם מדברים על כמו מי? אל תגיבי, אל תגיבי. לא לגעת בי. לא לגעת בי. תתביישו לכם. תוציא את כל החבר'ה שלך מהבית ספר, אנחנו גם נצא מהבית ספר. לא שומעים אותך איפה להיות. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אין לגיטימציה, שמור על הכיפה לפני שהאנטישמי תיקח לך אותה. גם מפה בגימנסיה הרצליה שבאים עוד דעה אחת, זה בסדר, מותר לך לשמוע את הדעות של אנשים אחרים. כל מי שהגיע לטקס, שום טקס לא יהיה פה! טקס של אנרכיסטים! טקס של חבורת אפסים! של סמרטוטי רצפה! אחיכם ילכו לקרב! ואתם תפקירו אותם! בושה וחרפה! תתביישו לכם! חברים, אתם רואים פה את ה... כל מי שהגיע לטקס מתקדם לכיוון הדשא. חברים, א', הטקס... הטקס היה אמור להתקיים מחוץ לגימנסיה, מתקיים בתוך הגימנסיה, זה אחד. שתיים, לסדף! לסדף את זה! התקשורת לא תראה לכם בחיים את האלימות שהפגינו כאן, שהפגינו כלפיי וכלפי החברים שלי פה. אתם חייבים לסדף את זה. זה ממשיך. אין אחד שלא משתף את זה. אני מבקש מכם. אנחנו לכל מי שנכנס, לכל מי שנכנס, אני אספר לכם, רגע, אני אדוע. כל הבנות של משהו. אז אנחנו פה, בגימנסיה הרצליה בתל אביב, בטקס סרבנות, של עשרות סרבנים. אל תגידי, אל תגידי, אל תגידי. את שרדת אותי, תראו, היא שרדה אותי, היא שרדה אותי. יש לך שם? יש לך שם? את שרדת אותי ותקפת אותי. תהי אמיצה ותגידי לי מה השם שלך. תהי אמיצה ותגידי לי מה השם שלך. פחדנית. פחדנית, את יודעת. את פחדנית. חברים, שריטה. שריטה, כיפה, לקחה לי את הכיפה, נגע בי. וואו, זה מסוכן, אחי. תפל בזה, מהר. שריטה, חברים, כמה פעמים אפשר לבוא ולהגיד, כמה... לא לגעת בי, לא לגעת בי. כמה אלימות, כמה אלימות הם מייצרים. כמה אלימות, כמה דיקטטורים הם. הם סרבנים, הם דיקטטורים, זה מה שהם. הם סרבנים ודיקטטורים. חבורה של בולשיביקים. בולשיביקים. חבורה של בולשיביקים. עוכרי ישראל. חבורה של בולשיביקים. המהפכה הבולשיביקית לא תעבור שוב.
שייח מוניס בשטח כבול. שייח מוניס בשטח כבול. שייח מוניס בשטח כבול. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אתם התחתית של החבית. אתה רוצה להרוס, תעמיד, בכיף, שם, תעזוב את הבמה. מה אתה רוצה ממני? מי אתה? מי אתה? אני רוצה שמתנות, תקיים אתה מה שאתה רוצה וזה לב. מה אתה רוצה? אני לא עושה, אני לא מפריע לך. אני לא מפריע. מי הלוחם? מי אתה? מי אתה? יפה, אני לוחם בסיירת, נשמה. יאללה, תתקדם. מי אתה בכלל? אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. יאללה. לסרבנות בחברה הישראלית, ראינו פה את האלימות, נשים מבוגרות שחושבות שלהן מותר, חבל שמשטרת ישראל נמצאת כאן. בושה וחרפה, בושה וחרפה. תראו את האלימות, ממה זה? סרטה אותך. מישהי שגנבה לך את הכיפה ועכשיו סרטה אותך. אלימות של השמאל הקיצוני, די לאלימות של השמאל הקיצוני, די לאלימות של השמאל הקיצוני, די לאלימות של השמאל הקיצוני, די לסרבנות של השמאל הקיצוני, די לבולשיביקים של השמאל הקיצוני, די להסתה של השמאל הקיצוני, די לגזענות של השמאל הקיצוני. למה את פה? למה את פה? באת לגבות אירוע סרבנות. אני נגד אירוע סרבנות. די לסרבנות של השמאל הקיצוני. אין לגיטימציה. לא יודע, לא יודע, לא יודע. לא, לא שרתו, בושה וחרפה שאני עושה. בושה וחרפה. צלם אותי. יגאל עמיר היה צריך לקלוט אותו. אתה יכול לצלם אותי. אני יגאל עמיר, תתבייש לך. ככה אתה קורא לי. אני יגאל עמיר, תתבייש לך. אין לגיטימציה לסרבנות של השמאל הקיצוני. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. כמה אלימות. כמה אלימות. בחברה הישראלית. כמה אלימות. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. זקנים, גם האוזן שלי הלכה. אין לגיטימציה, או. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אז תזיז את הרגל. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. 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 אל תתקרב אליו, אל תתקרב אליו, אנחנו לא מתקרבים אליהם. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אתם יכולים לבוא לשרת בצבא. אל תדאגו. על התיכון הראשון בישראל. ככה אתם חוגגים את ההיסטוריה של המוסד הזה. תתביישו לכם. תתביישו לכם. נסראללה מסתכל עליכם ושמח. אחרי אויב. אתם מסייעים לאויב בסרבנות שלכם. בושה וחרפה. תתביישו לכם. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אתה לא אח שלי אם אתה בעד זכות השיבה. אתה רוצה להרוג אותי אם אתה בעד זכות השיבה. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. תצאו. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אין לגיטימציה... עזוב, תקשיב. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. 200 תלמידים... אל תגיד באף אחד. אח שלי,
זאתי עם הבלונדינית סרטה אותי דחפה יש אני רוצה לך אח שלי אנחנו לא ניתן לגיטימציה לסרבנות. לא ניתן לגיטימציה לסרבנות. זאתי עם השחור. אני רוצה רק לדעת מה השם שלה. אני אפשר רק לדעת מה השם שלה, כדי שאני אוכל להגיד שאני תאונה. הכל מצולם, זאתי. מה קרה? אנחנו הגענו לפה בדיוק כמוהם, אנחנו עומדים פה, לא זזנו מפה, כל שחטפה לו את הכיפה, חטפה לי את הכיפה, אבל לא רק היא, היה פה הרבה אלימות, הכל מצולם, היה פה הרבה אלימות, אני רוצה להגיד גם כהנו, תלונה. אתה מקבל את הפרטים של זה, כן. זאת. זאת שעכשיו הולכת. היא הולכת, היא שם. היא הולכת. אנחנו לא זזנו מפה ולא נגענו באף אחד ולא כלום. יש פה הכל מתועד, הם תקפו אותנו לא אחד ולא שתיים, יש פה כמה שתקפו אותנו. אני מקווה שהפרטים תוכל להתקלם. לגבי הרמקול, אתה חייבת, אתה חייבת, אבל הם כן עם הגבר, אין בעיה, אם הם לא יהיו, אני גם לא. אפשר בבקשה לזה, לבקש ממנה את הפרטים? כל הכבוד לכוחות הביטחון. יש עוד אחד, אבל אני יודע את הפרטים של השני. כל הכבוד לכוחות הביטחון. כל הכבוד לכוחות הביטחון ולכוחות המשטרה, תודה לכם. יכולה להגיד מה זה, מה הפרטים שלך? יכולה לתת לי את הפרטים שלך? מה השם שלך? אני רוצה להקדיש לי את התלונה. את? היא תקפה אותי, זאת היא תקפה אותי. האירוע שלהם, זה אירוע מוגן, לא הבנתי את הבאים נכנסים את האירוע. שהשוטרים מלטים אותם. אם הוא לא יכבה את זה, מלטים לו את זה, פעם אחת אני אומר, אני לא מדבר פעמיים. אם הוא לא מכבה את זה עכשיו, האירוע שלהם מאושר, מה ששלך לא. אוקיי, זה אחד. אוקיי. שנייה. אז אם הוא לא מכבה את זה, אני מכרים את זה. זה אמרתי פעם אחת, אוקיי, מכבה. אוקיי, עכשיו אתה יכול להתייחס לזה אחר כך? אוקיי, בוא נראה. אל תדבר יותר עם הרמקול, יחרימו לך את זה. זה מותר. אל תדבר יותר עם הרמקול הזה. מי שמדבר פעם הבאה עם הרמקול, הוא אחראי על הדבר הזה. זה לא אנחנו אחי, זה לא אני אחי, זה לא אני, זה לא אני, זה לא אני אחי, זה לא אני אחי, אין לי מושג, מה אני עובד עליך, אתה עובד עליך, כפר עליך, לא יש לי פה? אתה יודע איך מחכים את זה? אוף תגיד, זה המאזניים שלי, זה טוב. אירוע הזה, הוא אומר לא אירוע, אוף אתם יודעים עליו, אירוע שלי מי אחד. לא, אתה לא יכול להיכנס. האירוע הזה, לא, לא, אחי, האירוע הזה לא מאושר לפי הוועד המנהל של הגימנסיה. הוא לא מאושר. אני דיברתי עם הסגן של הגימנסיה, והוא זה שכנן אותי, אוקיי, והוא אמר לי שזה אירוע שקיים. הוועד המנהל לא אישר. אני יודע הוועד מנהל, אני מדבר איתך עם הסגן מנהל של הגימנסיה, אוקיי? אני לא נכנס לזה עכשיו. הסגן מותר ולידו? אם אני עכשיו לקחתי מקום ועשיתי בו אירוע, אז אני לקחתי גם מקום. כי הוא, יש לו אירוע מאושר. מה הבעיה? הוא אירוע. תן לי רגע לדבר. תן לי רגע לדבר. אם אני עכשיו לקחתי מקום ואני עושה איזשהו אירוע, אני עושה אירוע, זה לא מאושר. אני אומר לך שאני דיברתי משהו. אני רוצה לדבר. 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 אני רוצה לדבר.
רואים את כל הסרבנים, הסרבנים האלה שמסרבים לשרת בצבא, חבורת אנרכיסטים, האנרכיסטים שמתעמתים עם חיילי צה"ל, מתעמתים עם מתיישבים, מגיעים ומציסים, אין יותר אלימים מהאנשים האלה. אני עומד פה, שחקו לי את זה, אני אקבל את הפרטים, רגע. בסוף תלך לך, אתה לא תדבר. אבל אני לא יכול לדבר איתו, לא אתם לדבר. בסדר, אתה רוצה בלי דיבורים? לקחת, אני אסביר לך, רגע. מה אתה אומר, אנחנו ממשיכים פה? שמע, כן, בוא, צריך להגיד. בוא תספר בינתיים איפה הצלחת. צריך להגיד, כן, א', שרתו אותי פה. פעילות מבצעית. שרתו אותי פה, וזה ממש לא נעים, דחפו אותי, נתנו לי בעיטות, ירקו עליי. הכל מתועד, חברים, זה צריך להיות, זה מאוד מאוד ברור. הכל בלייב שלי אם תרצו, הנה בבקשה. הכל בלייב שלי אם תרצו, הכל מתועד, יש לנו פה כמה מצלמות. אנחנו נגיש תביעה נגד מי שצריך להגיש תביעה. אני מכיר את נדב ואת הבחורה השנייה, אני לא מכיר. האלימות, צריך להבין רגע, לא תשמעו על זה בתקשורת, התקשורת לא תגיד שהייתה פה אלימות. אלימות התקשורת לא תגיד, ואתם צריכים לבוא ולשתף את הלייב הזה. אלימות, הסרבנות, ההסתה, הגזענות שלהם, של השמאל הקיצוני, זה הבושה הכי גדולה שלהם. אתם צריכים לבוא ולעזור לנו להגיע לכמה שיותר אנשים. שייקה, קח את זה, קח. אין שמה. אני אקח את השלט, תיקח את השלט. לא זאת אומרת, אני מדבר. טוב חברים, בוא נגיד מה היה לנו כאן. אנחנו הגענו, צריך להגיד, באנו מהרגע להרגע. הגענו משהו כמו 5-6 אנשים לא מאיימים על אף אחד, הגענו פה לבית ספר גימנסיה הרצליה כדי להגיד שמבחינתנו, אני קצין במילואים, חברים שלי פה, ג'רפי שירת בסרט גולני, מתן אשר שירת בגבעתי, יש פה עוד משרתים, ואתם יכולים לראות שאנחנו תקפנו באלימות פיזית קשה, יש פה אנשים שלא מוכנים לקבל דעה של אנשים אחרים, זה פשוט בושה וחרפה. והאמת שצריך להגיד גם יותר מזה, משטרת ישראל שאנחנו, אני חושב, קראנו להם כדי לתבוע ולהגיש תלונה נגד אנשים שהתנהגו נגדנו באלימות, הגיעו גם כדי לגרש אותנו. הדבר הזה הוא פשוט ביזיון. עכשיו אתם יכולים לראות ממולנו, נמצאים פה אנשים שאומרים לנערים פה, לצעירים פה, שוטפים להם את המוח, אומרים להם שהם לא צריכים להתגייס לצה"ל, מסתכלים לכיבוש בעיניים, שלום עכשיו, פשוט שוטפים את המוח לנערים פה, לא נותנים להם אפילו לשמוע דעות אחרות. אבל מה? חבל מאוד, חבל מאוד שככה נראה החינוך במדינת ישראל. את האישה האלימה צריך לשים בכלא שסורפת ולוקחת כיתות, בושה וחרפה לחברה הישראלית. אתם יכולים לראות את האנשים האלימים שתקפו אותנו. די לאלימות של השמאל. מה אמרת? לכבות את המיקרופון? למה צריך לכבות את המיקרופון שלי? זה דמוקרטיה? זה דמוקרטיה? מה הדמוקרטיה? הנה אנשים שלא מוכנים, לא מוכנים לא רק לא לשמוע דעה של מישהו אחר, גם באים לבוא ולהתנהג באלימות, מוכנים לבוא ולהרביץ. איזה ביזיון. איזה בושה וחרפה, מערכת החינוך במדינת ישראל. קוזו, מה יש לך להגיד? קוזו, נעזור לך פה. אתה מתעד פה את הדברים, מה יש לך להגיד? כן, אנחנו מתעדים, בגלל שיש פה חלק מהפעילים פה מאוד מאוד אלימים. למה אתה שואל אותי אם שירתתי בצבא? למה אתה שואל אותי שאלה כזאת? למה אתה שואל אותי שאלה כזאת בכלל? תקפו אותך, גם אותך תקפו? 5-4-2-3-3-3 אחד תקף אותי, זרק לי את הפלאפון, נתן לי... סמל ראשון, נתן השם. אני חושב שיש מצלמה של כלי תקשורת שתפסה את התקפה. לוחם בגבעתי. אני מקווה שהכלי תקשורת...
יביאו לי את הדיווח, אני אוכל להגיש תלונה נגד האדם הזה. טוב, קוזו, תודה. אנחנו לא חשבנו שאני צריך להתקל פה בצורה כזו. אני ממש לא מתפלא שאנשים שפוגעים בצורה כזאת בחברה הישראלית, מלאי שנאה עצמית, שהם יתקפו אנשים, ודאי, זה דבר מאוד מאוד טבעי, שאנשים שמבקרים את החיילים שלנו, שמגינים עלינו, כזו כפיות טובה, אז שגם יתקפו אנשים אחרים בצורה אלימה. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. יש מאחוריי מיליוני אנשים, 3,500 שנה של היסטוריה, אתם עשבים שוטים וככה ההיסטוריה תזכור אתכם. אני גאה לשרת את עם ישראל, שמאל, ימין, דתיים, חילונים, אלה שקוראים לזה כיבוש ושל אלה שקוראים לזה התנחלות, ומשרתים איתי אנשים מהשמאל ואנשים מהימין. אני גאה לשרת בצה"ל! אני גאה לשרת בצה"ל! אנחנו גאים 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 לשרת בצה"ל! איזה אלימות הייתה פה, חברים. אני חייב להגיד לכם שאנחנו הופתענו מהעוצמה של האלימות פה. זה כמו להיכנס כאן לגובה הראיות. אנשים פה עם, לא רוצה להגיד, רצח בעיניים. אנשים פה באטרף, עטו עלינו. פשוט לא יאומן. אנחנו גאים לשרת בצה"ל. אנחנו גאים לשרת בצה"ל. תלמידי הגימנסיה היקרים, יש פה אנשים מבוגרים שעושים משהו לא בסדר. יש פה אנשים ששוטפים לכם את המוח. לשרת בצה"ל זה כבוד, זו זכות, ומי שמפגין פה בעד סרבנות צריך להתבייש. אני קצין במילואים, אני מתבייש שיש פה אזרחי מדינת ישראל שמדברים ככה, שיורקים לבאר ממנה. לא נורא, אולי מישהו נצליח להציל. תודה משה, תודה. אנחנו מעריכים אתכם מאוד ותודה רבה שאתם עוזרים לנו. בוא דבר בינתיים למצלמה שלי, ליד עין נשאר. אנחנו הגענו לפה לאירוע של תלמידים שהם לא רוצים לשרת תחת כיבוש. לא תלמידים פה, הם לא לומדים פה. לא, יש אולי איזה... כל האנרכיסטים הכי קיצוניים של תל אביב נקזו לפה, ומה שהיה מהרגע שהגענו כדי להביע דעה שונה. מותר לנו עדיין, אנחנו עדיין לדמוקרטיה. חטפנו צעקות, דחיפות, יריקות, מכות, אגרופים. אני ראיתי אותך, ניסית להגן על ג'רפי בגוף שלך. כן, וזה לא עובד, כשדוחפים לך זמבורות לתוך האוזניים, ודחיפות מכל מקום, וכל בן אדם שני פה שדחף אותנו כשהמצלמה לא הייתה עליו. וזה פשוט אנחנו רואים, מה שווה קבלת האחר ומגוון דעות, פלורליזם. כן, מישהו פה, פלורליסטים עם דגל גאווה, גם קודם הם אמרו, אתה גאה באופן כללי, כאילו זה קללה. זה חבל, חבל של עצמי. פלורליסטים מקללים אותנו. נגעלתי, כמישהו אומר לי דבר כזה. אתה לא תדע מה זה פשיזם, גם זה ירביץ לך באף.
מי נשמע? את מי נחגג? לא מכנה אנשים אחרים בשמות האלה. הלו, דובר עוד. מה קורה, סיוון? לא מזהה אותי, יש אותנו מהרגע שהגענו לפה. אתה הפעלת אלימות, אתה פריון. אתה רוצה אתה? אתה עם הלאג של הפייסבוק? כן. אז תביא את זה למישהו אחר. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אין לגיטימציה לסרבנות. לא יהיה יותר בולשיביקים סובייטים. וזה לא יימאס. לא יהיה יותר. לשרת במילואים ובצה"ל. אנחנו גאים לשרת במילואים. אני גאה לשרת במילואים. אני גאה לשרת במילואים, אני גאה לשרת, אני גאה לשרת, אני גאה לשרת במילואים, אני גאה לשרת במילואים, את תקפת אותי ואת תקבלי תביעה, את, אני אתלונן על העיר כי את תקפת אותי ואת שרדת אותי ואת לקחת לי את הכיפה, כן, שרדת אותי והכל מתועד ומצולם וזהו כמה זוויות, הכל בסדר, את תשמעי על הכל. תחכי ליד התיבת דואר. אני גאה לעשות מילואים. איזה אומץ. איזה אומץ להיות מוקפת בעשרות בני אדם, אה? מה שווה האומץ שלך? מה שווה? בואי תתני לנו את הפרטים שלך, שנוכל להגיש תלונה. אנחנו עומדים פה. אנחנו גאים לשרת במילואים. איפה כל האמיצים מקודם? אנחנו גאים לשרת במילואים. אנחנו מצביעים לחיילי צה"ל, לכל כוחות הביטחון. אנחנו לא בזים להם, אנחנו לא שמים שלטים שלהם ברחובות. בושה וחרפה. אנחנו גאים לשרת בצה"ל, לעשות קו בצפון, בדרום וביהודה ושומרון. אנחנו גאים לשרת בצה"ל. אנחנו גאים לשרת בצה"ל. אנחנו גאים לשרת בצה"ל. רגע, הוא ביקש רגע, שנייה. תכבד אותו. למה קראת לי הומו? למה הכל הולך למיניות אצלך? אני מבין שאתה מתבגן את הסטרון גבוה. תשאל אותך באמת. לא, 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 כלום. למה אתה מדבר אליך? מה עשיתי לך? אני אמרתי לך אותך, אתה אמרת לי, אתה כובש. אמרתי לך, אתה מה הקשר לגאה? די. זה תקיפה. זה תקיפה הדבר הזה, לא? זה לא תקיפה? כן, אבל היא דוחפת לו את זה לאוזן, זה בסדר? לי זה לא בסדר, לא זה כן בסדר? אחי, הם דוחפים לנו את זה לאוזן, קצת הוגנות, נו באמת. ברור כי היא דוחפת לו את זה לאוזן, אז אני מרחיק אותה. לא, לא רציתי שיפריע לשידור. אני גם לא רציתי, אבל זה גם טוב, שיר. אין לגיטימציה, אנחנו נשארים פה, פנייה. פנייה, אתה צריך לכבד את מה שהם אומרים. אין בעיה. לכבד את מה שהם אומרים. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אין לגיטימציה לסרבנות. כך זה עובד השני. אין לגיטימציה לסרבנות. שי, קח את זה ממנו. שי, קח. אין לגיטימציה לסרבנות בחברה הישראלית. אנחנו גאים לעשות מילואים. אנחנו גאים לעשות מילואים. אין לגיטימציה לסרבנות. עם ישראל בעד שירות בצבא, בעד השירות בצה"ל. מה שהיה קונסנזוס במשך 75 שנה, אתם באים עכשיו ומשחיתים ושוטפים את המוח לנוער שלנו, תתביישו לכם, תתביישו, אנחנו חיים פה במדינת ישראל בזכות חיילי צה"ל, לוחמי צה"ל, באמצעות לוחמי צה"ל שהגנו עליהם, הגנו עלינו, ובאמת, תרפו את נפשם,
והנה אנחנו הגענו ליום שבו יש אזרחים מדושני עונג שבאים עם הילדים שלהם, עם הנערים שלהם וקוראים לסרבנות. תתביישו לכם, ואתם יכולים לסבול אגב דעות של אנשים אחרים, גם זה בסדר. שתבינו חברים, אנחנו צריכים פה שמירה משטרתית כדי לא לחטוף מכות. זה פשוט הזוי, באנו להביע דעה שונה, דעה שונה ממה שאנשים חושבים. זאת עם החולצה של מגילת העצמאות. באנו להביע דעה שונה, ומה שאתם רואים פה זה שמירה משטרתית שאנחנו צריכים לקבל בשביל שנוכל לבוא ולהביע דעה במדינת ישראל. השירות בצהל הוא זכות היסטורית. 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 אתה אחים לנשק, שירות בצהל זה זכות היסטורית. חביבי, אתה רואה פה נערים, אתה רואה פה נערים שקוראים לסרבנות, זה לא מבייש אותך? אתה עם כנפי הטייס על החולצה. יש פה נערים שקוראים לסרבנות, זה לא מבייש אותך? עומדים פה אנשים עם חולצות, מתהדרים בזה שהם שירתו בצהל ולוקחים את הדור הצעיר ואומרים לו לא לשרת. תתביישו לכם. כן, המפקדת. אין מקום לסרבנות. אין מקום לסרבנות. אנחנו תומכים בשירות שווה לכולם. דתיים, חילונים, ערבים, חרדים. כולם צריכים לשרת. גם בגימנסיה הרצליה אנחנו גאים לשרת בצה"ל. אנחנו גאים לשרת בצה"ל. אני גאה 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 לעשות מילואים. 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 עם ישראל בעד שירות בצבא, בעד זה שירות במילואים, וזה לא יעזור לכם האירועים האלה. לא יעזור. כולם צריכים לשרת בצה"ל. חוק הגיוס הוא חוק בזוי, ואנחנו מתנגדים לא נחרצות. אין פטור לאף אחד מהצבא, וכולם צריכים לשרת. אל תתייחס אליו, אל תתייחס אליו. כולם צריכים לשרת בצה"ל, חילונים, דתיים, בצדקים, כולם צריכים לעשות 3 שנים צבא. כולם צריכים לעשות 3 שנים צבא. אנחנו גאים לשרת בצה"ל. שזה מעט מאוד, את יודעת שיש יותר פטור על ממצפון מאשר פטור תלוות אומנותו, וגם נתונים של אקו. את יודעת שברהט יש יותר משחררים מאשר פטור תלוות אומנותו, וזו עיר בדואית, ערבית. כן? לא, אני לא מדבר על זה שברהט משחררים, אני מדבר על זה שבתל אביב. שצריך בוודאי. תקשיבו טוב. אין דמוקרטיה בלי צבא שישמור עלינו במזרח התיכון. אין אתם שמדברים פה היום על דמוקרטיה. דמוקרטיה תתקיים רק כשצה"ל יגן עלינו, כי הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. תתביישו. זכות היסטורית לשרת בצה"ל. זכות היסטורית לשרת בצה"ל. זכות היסטורית לשרת בצה"ל. מדברת איתו כמו חברים.
העבריינות האלימה שסורטת פה אנשים, הוא יכול לשבת בכלא, זה שאני מבוגרת שלא יכולה לשבת בכלא. עם ישראל ימשיך לתמוך בצבא ההגנה לישראל וימשיך לשרת בצבא ובמילואים, וזה לא יעזור האירועים מהסוג הזה. עם ישראל, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, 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 עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי. חברים, צבא הגנה לישראל מגן על כולנו, בשמאלנים וימנים, מזרחים ואשכנזים, צבא הגנה לישראל שומר על כולנו. אשכנזים! כולנו אחים, חברים, כולנו משרתים, כולם צריכים לשרת בצה"ל, כולם צריכים לשרת בצה"ל, חרדים, ערבים, כולם צריכים לשרת בצה"ל, כולם צריכים לשרת בצה"ל, אני גר פה. אתם נמצאים פה בזכות ההגנה של צבא ההגנה לישראל, אתם יושבים פה בתל אביב בזכות ההגנה של צבא ההגנה לישראל. זה לא פרובוקציה, צבא ההגנה לישראל זה לא פרובוקציה, חביבי. למה לפרובוקטורים מותר לעמוד כאן? עד צהל, עד צהל. למה לפרובוקטורים? דבר, דבר. נהלים שומרים עליכם כדי שתצעקו פה ואתם הולכים דגי פלסטין? אשף, אשף. לפרובוקטורים מותר לעמוד כאן ולי אסור. דגי פלסטין? למה לפרובוקטורים האלימים? ואם תרצו. הכל מצולם, חביבי. אנחנו ראינו מעלים פה, ואתם גם תחטפו תלונות במשטרה, אל תדאג, חביבי, אנחנו ראינו מעלים. הכל מתועד ומצולם, אל תדאג, הכל מתועד. לך לא יתנו לעמוד פה, כי אתה פרובוקטור שתקפת אותנו מהרגע שעזנו להיכנס לפה. אתה בריון אלים. אתה בריון אלים. בריונים אלימים. כשהמשטרה מלטפת אתכם בעלר אתם מתלוננים, אה? בריונים אלימים. בריונים אלימים. בריונים אלימים. בהפרות סדר. בהפרות סדר, אל תתפלאו שמטפלים בכם כמו במפרי סדר. אני יודע שקשה לכם להבין את הקונוטציה, אבל מפרי סדר מתנהגים כמו בהפרות סדר. יש נעל. יש פה הרבה ספר אנרכיסטים שאני אישית מכיר, שהולכים להתעמת עם חיילי צה"ל, הולכים להתעמת עם חיילי צה"ל ומתייצבים ביהודה ושומרון. הולכים ומשתתפים, יש פה את בן ציון אשל שהולך ומשתתף בהפרות סדר של מחבלים. יש פה חבר'ה שהולכים ומתנדבים, חיילי צה"ל. אתם לא מתביישים? תתביישו לכם. אין לכם בושה. אתם יושבים פה, הולכים אחרי זה לשתות קפה בבתי הקפה של תל אביב. מי? בזכות מי יש לכם את היכולת לשבת פה בבתי קפה שלכם? לשבת פה בתל אביב. צבא ההגנה לישראל שומר. יפה, יפה, אם הוא משרת, אז את צריכה לקרוא לכולם לשרת בצבא. זה פשוט לא יאומן. זה פשוט לא יאומן. שאתם קוראים פה לסרבנות. אני קצין במילואים, אני לוחם במילואים, כמה אתם במילואים? תתביישו לכם. תקציני המצבו שצריך. אין לך בושה, תתבייש לך. ילד בן 18, אתה צריך ללכת ולשמוח. אתה צריך ללכת ולזכות כדי להתגייס לצה"ל! אתה קורק, את קורק לבעלים קלקסים! החיילים האלה שומרים על החיים שלך! את קורק להם קלקסים! תתביישי! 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 קורק לחיילי צה"ל שומרים עליכם! על מי אתם חושבים שהם שומרים? אתם יושבים פה! ואתם חושבים שבאמצעות הנאורות שלכם אתם נשארו פה עם הדגל השחור של לא נפסיק, תודה לכם, תודה רבה. זה מה שאתם! תתביישו לכם, זה מה שאתם! תגיד כמה מילים, שבת הספונטני, לך הצידה, דבר איתך. גיא, בוא, תחזיר, לא, תחזיק אתה. אתם מתאבדים בשירות את החיים שלכם ואתם קוראים לסרבנות! איזה בושה! איזה בושה! אתם יושבים פה!
שאתם עומדים פה בזכות הגנה של צבא הגנה לישראל. אין לגיטימציה לסרבנות. עוד רגע אני מרחיק אתכם לשם. אוקיי? בסדר. למה לא מרחיקים אותם? ככה, כזה היציאה. איך אני ארחיק אותם? אז תשים אותם. אין אני גאה לשרת במילואים. כולנו פוגעים לשרת במילואים. עם ישראל גאה בצבא הגנה לישראל, ואתם צריכים להתבייש. מים קרים. זה התרופה שלך. אני גאה לשרת במילואים. שמעתי מה היא אמרה. מה אמרת? לא שמעתי. באמת לא שמעתי. לא רלוונטי. אנחנו אנשים שמייצגים מיליוני אזרחים. אנחנו גאים לעשות. שלחת הודעה עכשיו לאחד הרכזים? לא, אז זה לא אתה. אני גאה ללכת בדרכו של בן גוריון, שיצחק רבין זכרו לברכה, שנרצח בידי הרוצח בנחלי גל אביר יימח שמו. טוב חברים, אתם רואים, אנחנו... אתם אולי שכחתם את ההיסטוריה שלנו, היסטוריה של יותר מ-3,500 שנה. ההיסטוריה הזאת לא השתנתה, אנחנו אותו עם עם אותם ערכים, אבל אתם ששכחתם מי אנחנו ומאיפה הגענו ובשביל מה הקמה פה מדינה וצבא, אתם ששכחתם את ההיסטוריה שלכם, אתם ששכחתם בשביל מה הסבים והסבתות שלנו נרצחו בכל מקום אחר בעולם.
הטלפון של קוזו. בסדר, זה ברור. תגיד לה שקוזו שלח לה. אני גאה לעשות מילואים. איפה קוזו? אני גאה לעשות מילואים. אני גאה לעשות מילואים. אני גאה לעשות מילואים. את ההיסטוריה שלנו, אנחנו לא פחדים מהר. תשלח לו אודליה את הסרטונים. אני גאה לעשות מילואים. טוב חברים, אתם רואים מהאירוע פה נגמר, יש פה אנשים מבישים, אנשים אנטי ציונים שלא רוצים לשרת בצבא, איזה בושה, לא שוכחים את ההיסטוריה, עם ישראל חזק, אנחנו לא שוכחים איפה באנו, אתם יכולים לראות, אנחנו לא שוכחים את ההיסטוריה, אנחנו יותר חזקים, אנחנו רבים, מסתבר שבגימנסיה מעדיפים ללמד אתכם דברים אחרים ולא היסטוריה. טוב חברים, האירוע פה הסתיים של הסרבנים, אנחנו נעדכן אתכם בהמשך מה שקורה פה, אם יהיה משהו מעניין. תודה רבה לכם ואל תשכחו, סרבנות היא באמת כרסום יסוד הדמוקרטיה, אנחנו לא מוכנים לדבר הזה. תודה רבה שצפיתם.